לכולם, ממשיכים ב-Web Services והיום נראה איך אפשר לעשות Route, Query Parameters, Path Parameters ו-HTTP Message Result. אז שלב ראשון בוא נתחיל ברגע שיש לי פונקציה של GET, אז נכון אפשר לשלוח GET עם ID ואפשר לשלוח GET ללא ID, נכון יש את הפונקציות של ה-POST ושל ה-PUT, אוקיי, כמו שאפשר לראות את הדוגמה פה. אוקיי, נחזור רגע לדוגמה יותר פשוטה, הטמפלט שמקבלים בהתחלה, נכון? get, post, put ו-delete. איך הוא יודע שהפונקציה get יכולה לקבל פרמטר, יכולה לא לקבל פרמטר? אתם רואים שפה אחרי ה-API, בשם של הקונטרולר, יש אופציה לקבל ID, וזה אופציונלי, אוקיי? וזה יכול וזה מתייחס לשתי הפונקציות שנמצאות פה, שget רגיל וget ללא ID. עכשיו שאר ה-URLים, ברגע שאנחנו עושים פוסט, אז על איזה URL הוא עושה את זה? הוא עושה על ה-URL של ה-API / המילה values, אוקיי? כמו שראינו קודם. אבל מה יקרה אם אני רוצה לעשות get נגיד לפי שם? נגיד יש לי פה מחלקה של message ואני רוצה לקבל את כל ה-messages לפי ה-sender. או אני רוצה לשלוח איזשהו טקסט ואחזיר לי את כל ה-messages שהטקסט שנשלח מוכל בטקסט של אותה הודעה. אוקיי, אז כרגע אין לי את היכולת לעשות את זה, אני צריך לייצר עוד פונקציות של GET, ואני גם צריך לקבל עוד פרמטרים. אז יש שתי סוגים של פרמטרים ב-REST, פרמטר אחד מה שנקרא PATH פרמטר. בואו נעלה רגע את האתר ואני אראה למה הכוונה. PATH פרמטר זה הפרמטר ששולחים ב-URL כחלק מה-header. אוקיי, אני עושה כאן slash API לדוגמה slash values, אוקיי, ועכשיו אני עושה slash 1. slash 1 הזה הוא נקרא path parameter, כי הוא חלק מהpath, אוקיי, זה סטנדרטים של REST, אוקיי, ופה הוא יחזיר לי 1, כי פשוט ב-ID 1 הוא מחזיר 1. בדוגמה שלנו, איפה שהיינו עם ה-messages, אם אני אתן 1, הוא ייתן לי את ההודעה שה-ID שלה הוא 1, אוקיי, כי זה הקוד שכתבנו כאן במפגש שעבר, הודעה שמקבלת ID 1. עכשיו כאן אני לא הייתי צריך להכריז על הפס פרמטר, מכיוון שהוא כבר היה מוכרז כאן, אוקיי? בסוגריים מסולסלים. פס פרמטר מוגדר בסוגריים מסולסלים. עכשיו בוא נגיד שאני רוצה לשלוח, לחפש לפי הסנדר, לפי השולח. אני רוצה שישלחו כטקסט את השם של השולח, לדוגמה דני, ואני אקבל את כל ההודעות שנשלחו על ידי דני. אז בשביל לעשות את זה אני צריך בעצם לייצר איזשהו פס חדש, כי הפס הרגיל של ה-Web Service הוא כבר תפוס, נכון? הפס הזה כבר תפוס, יש עליו get, post, put ו-delete, כבר אין לי להכניס עוד פונקציות לפס הזה. מה שאני צריך לעשות, אני צריך לייצר עוד פס שיענה לבקשות, ששם אני אחפש. הדוגמה, אני אעשה slash by sender, ואז אני אתן פה, אני אכתוב פה דני, ואז אני ארצה לקבל כל הודעות שדני שלח. אז בשביל לעשות את זה אני צריך לעשות שתי דברים. דבר ראשון, להגדיר פס חדש עם המילה by sender, אוקיי, עדיף בלי שגיאת כתיב. ואני צריך גם להגדיר את הפרמטר הזה, שיגיע שזה יהיה השם של השולח. בשביל זה אני צריך להשתמש באטריביוט שנקרא route. אתם רואים, אני מייצר פונקציה חדשה, הפונקציה הזאת תענה לבקשות שמגיעות ל-URL הזה. אתם רואים, אני מגדיר פה את ה-URL ואני מגדיר פה פונקציה. ברגע שיפעילו פעולה על ה-URL הזה, הפונקציה הזאת תופעל. איזה פעולה אני מצפה שיפעילו עליו? מצפה שיפעילו עליו GET. אם יפעילו עליו POST, זה לא יעבוד, לפחות לא בפונקציה הזאת. אני צריך להגדיר עוד פונקציה על ה-URL הזה שתענה לבקשות מסוג של POST. כרגע אני מגדיר רק GET. אוקיי, עכשיו איך אני מבקש שהפרמטר ישלח, אני עושה סוגריים מסולסלים וממציא איזשהו שם. השם הזה זה שם כמו שממציאים שם לפרמטר לפונקציה. אתם לא מחויבים לשום דבר בשם, אבל מומלץ שהוא יהיה באותיות קטנות כדי שלא יהיו בעיות עם ה-URL. השם הזה שנותנים פה צריך גם להגדיר בפונקציה פרמטר עם אותו השם. עכשיו, מכיוון שזה הפרמטר מגיע בהדר, ב-URL עצמו, אז כותבים פה from URI, שזה כמו URL, שזה resource, שזה הכתובת, אוקיי? ואפשר גם לא לכתוב כלום, האופציה הדפולטית זה from URL, ואז הוא ימצא את הפרמטר פה. ואז זה אומר שכאשר אני אשלח את הדבר הזה בהד, אוקיי? כרגע שנשלח פה את המילה דני,
אז הדני ייכנס לתוך הסנדר, אוקיי? ואז הוא יפעיל את הפונקציה ויחזיר תשובה, והנה הוא יחזיר את כל ההודעות שנשלחו על ידי דני, אוקיי? כלומר, הפרמטר שכתבתי למעלה נכנס לתוך הסנדר הזה, שנכנס לתוך הסטרינג סנדר הזה, ואז אני יכול לעשות איתו מה שאני רוצה בפונקציה. ממש כאילו הפעילו את הפונקציה בווב ושלחו לי פרמטרים. עכשיו, אי אפשר לעשות אוברלודינג, כלומר, אפשר לעשות רק פרמטר אחד, אי אפשר לעשות עוד חתימה עם אינט ולצפות שהוא ידע להבדיל בין אינט לבין סטרינג, עושים רק אחד. אם רוצים, אפשר לעשות יותר מפרמטר אחד, אפשר לעשות עוד פעם סלש ועוד פעם סוגריים מסולסלים, לדוגמה כאן לעשות סלש טקסט, ואז פה לעשות עוד פרמטר שקוראים לו טקסט, אפשר לכתוב רום URI, אפשר לא, כי זה האופציה הדפולטית, תשימי לב שהשם פה חייב להיות תואם לשם פה. עכשיו, כשאפעיל את הפונקציה הזאת, צריך לתת לה את שתי ה-URL'ים. סליחה, את שתי ה-URL'ים. אוקיי, כלומר, צריך לתת את ה-URL שכתבתי קודם. כן, משהו לא היה, ואז לכתוב את כל הדבר הזה. slash API slash sender, לכתוב לדוגמה דני, ולכתוב כל הודעות שיש בהם את המילה good. אוקיי? עכשיו שימו לב שאני לא יכול יותר להפעיל את הפונקציה בצורה הזאת אם מופיעים לי פה שתי פרמטרים. אם כתבתם 2, חייבים לשלוח 2. זה קצת מבלבל, כי הסוגריים מסולסלים לפעמים אומר אופציונלי, אבל זה לא אופציונלי. אוקיי? כל פעם שסוגריים מסולסלים, חייב שיהיה פרמטר. איך זה יכול שבגט יש אפשר עם פרמטר ובלי פרמטר? כי בגט יש אחד שעונה ל-URL הראשי שהוא ללא פרמטר, ויש עוד אחד שעונה ל-URL עם שיש בו פרמטר. כלומר, זה ממופה שתי האופציות. כמו שכאן, אני יכלתי לעשות שתי פונקציות, אחד עם שתי פרמטרים ואחד עם פרמטר אחד, ואז זה היה כאילו אופציונלי אם לשלוח פרמטר או לא. אבל זה לא באמת אופציונלי, זה פשוט בגלל שהוגדר אחד עם והוגדר אחד בלי. אוקיי? אבל ברגע שזה מוגדר, הוא ימצא רק פונקציות עם הפרמטר שכתוב בסוגריים המסולסלים. עכשיו, בואו נסתכל רגע על הפונקציה השנייה, יש פה עוד פונקציה של search by text, ופה אני נותן לו טקסט ב-URL, ומחזיר לי את כל ההודעות שיש בהם את הטקסט שנשלח בפאס פרמטר. אוקיי? אבל מה יקרה אם הטקסט שאני רוצה לתת הוא יותר מורכב, ויש לטקסט הזה הרבה שדות פנימיים או מחרוזת שאני לא יכול לכתוב אותה ב-URL כפאס פרמטר? אז הרבה פעמים, גם שרוצים לעשות גט, יש קונבנציה כזאת שאם אתה רוצה לעשות גט, אבל יש לך הרבה מידע שאתה צריך לשלוח, אתה משתמש בפוסט במקום. זה נכון שזה קצת מבלבל, כי גט, פוסט, פוט ודליט, פוסט אמור להוסיף, פוט להתקן, ודליט למחוק, אבל עדיין משתמשים בפוסט להבאה של מידע, כאשר רוצים לסחוב מידע בבטן של ההודעה. מיוחד אם זה מידע רגיש, לא רוצים שהמידע הזה יופיע בהד, זה יכול להיות נגיד סיסמה או user ID או משהו כזה, גם הפוסט עובר הצפנה, בטן של ההודעה בפרוטוקולים מאובטחים, ולכן יש שימוש בפוסט למטרת גט. זה אומר שאם אני יכול להפעיל את זה ככה רגיל, כמו שעשינו קודם, טקסט הוא מחפש את המחרוזת הזאת בתוך הרשימה, messages where, והוא מחזיר את כל ההודעות שבהם יש את הטקסט הזה, אבל אם אני רוצה לשלוח, וזה אני שולח בהד, אוקיי? כמו שרואים פה. אם אני רוצה לשלוח את זה בבודי, תשימו לב שאני לא דורש את הפרמטר ב-URL, אני אומר שזה בקשה מסוג פוסט, משהו שחייבים לשלוח פוסט, ועכשיו אפשר לשלוח את המידע הזה בבטן של ההודעה. אוקיי, עכשיו, מכיוון שהמידע שהבטן של ההודעה הכי קל לעשות לו סריאליזציה ודסריאליזציה כאובייקט, אני לא שולח אותו פה כסטרינג. אם אני אשלח אותו פה כסטרינג, צריך לעבוד קשה בשביל לחלץ את המחרוזת, גם זה לא נתמך, צריך לשנות בהדר את הסוג של המידע, כי זה לא בדיוק אובייקט ג'ייסון. הפתרון הכי פשוט לזה, מה שבדרך כלל עושים, זה אפילו אם אתם צריכים להעביר מחרוזת אחת, שהיא הטקסט שאותה רוצים לחפש ברשימה, עושים איזשהו אובייקט, לדוגמה search model, אתם רואים, יצרתי איזשהו אובייקט שכל מה שיש לו בבטן זה שדה סטרינגי בשם טקסט, ומה שאני עושה, אני בעצם דורש את השדה הזה, אני דורש אובייקט מהסוג הזה כפרמטר לפונקציה שמגיע לבודי. לבודי אפשר לעשות רק פרמטר אחד, כי יש לו רק בטן אחת להודעה, ובתוך הבטן יהיה אובייקט מהטייפ search model, ובתוכו יהיה את השדה טקסט. ואז זה נותן לי את הגמישות לשים את זה בבטן של ההודעה, ולכתוב שם הטקסט עם כל מיני קרקטר שאולי יהיו לא חוקיים, אם אני אנסה להשתמש בהם ב-URL, כמו סלשים וכדומה. אוקיי? אז זה יכול להיות עוד פתרון לעשות גט, גט שרוכב על פונקציה מסוג פוסט. אוקיי? ואיך זה נראה? בואו נפתח את הפוסטמן.
אוקיי, אז נפתח את הפוסטמן, דבר ראשון בוא נפעיל גט על by text, נבקש דבר ראשון בהד את כל ההודעות שיש בתוכם את הטקסט גוד. אוקיי, ואם הוא יחזיר לי את כל ההודעות שבתוכם את הטקסט גוד, השתמשתי בגט ושלחתי את הפרמטר כפאת פרמטר. עכשיו בוא נשתמש בפונקציה השנייה של הפוסט, בוא נראה אותה, הנה הפונקציה הזאת של הפוסט שדורשת את המידע בבטן, לא ב-URL. אפשר לשלב בין שתיהם, כמו שהפונקציה של ה-put עושה, שזה גם פרמטר אתם רואים בהד וגם פרמטר בבודי, זה בסדר, ואז פרמטר אחד שולחים ב-URL ואת השני בתוך הבודי של ההודעה. ועכשיו בואו נעשה לדוגמה פוסט על ה-URL הזה. סליחה, אני אוריד את המילה פה, כי אין את המילה הזאת בפוסט של ה-ByText. אוקיי, ופה בבטן של ההודעה, סליחה. פה בבטן של ההודעה נשלח לו שדה בשם טקסט ונשלח את המילה גוד. ג'ייסון, רו, בודי, פוסט, זה אמור לתפוס. והנה קיבלתי תשובה את כל ההודעות. אוקיי, כלומר השתמשתי בפוסט במקום שלמטרת גט. אוקיי, שזה בסדר, אפשר לעשות את זה. אוקיי, אז ראינו איך מגדירים ראוט, ראינו איך מגדירים פאס פרמטר, ראינו איך אפשר להשתמש בפוסט גם לצרכים של גט, כאשר אני צריך שיהיה בטן להודעה שנשלחת. הדבר הבא שאני רוצה להראות זה query parameters. query parameters זה אוסף של פרמטרים שאפשר לשלוח אותם ב-URL עצמו. אוקיי, זה נראה ככה, כלומר כותבים את ה-URL, סימן שאלה, ופה אפשר לתת אוסף של פרמטרים ב-key value. לדוגמה, אני רוצה שישלחו לי, אני רוצה לעשות פונקציה שאפשר לשלוח בה גם את הסנדר וגם את הטקסט. אז הנה, הבאתי את הקוד כאן, אפשר לחסור זמן, והנה אני כותב את הפונקציה. עכשיו, דבר ראשון, הפונקציה עובדת ב-get, אוקיי? כי אני רוצה לחפש הודעות, ואני רוצה לחפש אותם על ידי השולח שלהם, או טקסט שנמצא בתוך ההודעה. עכשיו, היתרון של query parameter זה שאני לא חייב לכתוב אותם בפס, נכון? כאן הייתי חייב להוסיף אותם לפס, אחרת הוא לא היה מוצא את הפונקציה, הייתי מקבל 405, אבל אם פה, היתרון הוא שאני יכול לתת default values לערכים האלה, ואם הפרמטר לא נשלח, אז בעצם יכול להשתמש בערכים הדפולטיביים, וחוץ מזה, אני לא חייב לשלוח את הפרמטרים בסדר שלהם, אני יכול לשלוח אותם הפוך, כי אני כותב לו את השם של הפרמטר. כלומר, אני יכול לשלוח לדוגמה בצורה הזאת, בלי רווחים, כן? אני אעשה רווחים רק כדי שזה יהיה יותר קרי. אני רוצה להגיד לו, הפרמטר של סנדר יקבל את המילה, את האות D, ואז לתוך סנדר ייכנס D, ולטקסט, מכיוון שלא שלחתי כלום, ייכנס מחרוזת ריקה. אני יכול לשלוח את שניהם, אני יכול לשלוח אותם הפוך, להגיד לטקסט תכניס O, לסנדר תכניס D, ואז הטקסט יקבל O והסנדר יקבל D. אין חשיבות לסדר, אני יכול לא לכתוב כלום, ואז שתיהם יקבלו דרך הדפולטי. מה שלא יכולתי לעשות בפאס פרמטרס. עכשיו פה יש לוגיקה שאומרת, אם לא נשלח כלום בחיפוש, אז אני מחזיר את כל התשובות. אם נשלח, סליחה, אם נשלח רק טקסט, אז תחזיר לי את כל מי שהטקסט עונה עליו. אם נשלח רק סנדר, תחזיר לי את מה שהסנדר עונה עליו. אחרת תחפש משהו שמתאים לקריטריון שזה וזה. מעין איזושהי לוגיקת חיפוש. אבל מה שחשוב פה זה שאני יכול עכשיו להפעיל את הפונקציה הזאת ולשלוח לפרמטרים איך שבא לי, ואני לא מחויב להכניס אותם, ויש להם גם ערך דפולטי. ואני גם לא מחויב להכניס אותם באותו סדר שהם מופיעים. בשביל זה אני צריך לקחת את API Messages Search, ועכשיו סימן שאלה, ואני כותב את השם של השדה. אוקיי, מה השם של השדה פה? לדוגמה סנדר שווה כל מי ש D, כדי שימצא את כל הסנדרים שהם עם D, והנה הוא מצא את דני. אוקיי, עכשיו אני יכול לעשות רק טקסט. אני רוצה תביא לי כל ההודעות שיש בהם את הטקסט, את האות O. אוקיי, והנה הוא הביא לי הכל. את האות Good, תביא לי הכל. תביא לי את כל מי שיש להם את המילה Good, וגם איך אני מפריד בין תווים, אני עושה Shift 7, וככה אני יכול להפריד בין תווים. אומר לו, וגם סנדר, יש בו את המילה אודני. אוקיי, והנה הוא עשה את זה. כלומר, המפריד ביניהם הוא בעצם אפרסנט, וככה אני יכול להפריד בין הפרמטרים שאני שולח. זה גם מאוד נוח, כי הרבה פעמים אפשר לשמור את זה בתוך הבוקמרקס, ואז זה טוב, אפשר להשתמש בשאילתה הזאת הרבה פעמים, כי זה
שומר לכם פס ארוך. גם לפעמים אפשר לראות שתוצאות חיפוש שעושים באינטרנט, פתאום רואים בפס שלנו הרבה query parameters. גם גוגל משתמש ב-query parameters, שאתם עושים חיפוש, אז הוא גם כותב את זה בטבעת חיפוש שלו. הנה, אתם רואים, לדוגמה, עשיתי את המילה hello בגוגל. אתם רואים, הוא עשה query parameters של Q, ויש לו פה עוד כל מיני פרמטרים שהוא מעביר ב-query parameters שלו, כשמחפשים בגוגל. כלומר, גם אפשר להשתמש בזה בפרמטרים של חיפוש של דפי אינטרנט. אוקיי, ונושא אחרון שאני רוצה להראות זה HTTP Message Response. ואני רוצה להסביר רגע למה אני צריך כזה דבר. בוא נגיד שעשיתי איזשהו חיפוש וקרה איזשהו exception. ניסיתי להוסיף רשומה נגיד לדאטאבייס, אוקיי, בפוסט. אתם רואים, הפוסט הוא מסוג void, ואני רוצה להחזיר הודעה שאולי אני רוצה להחזיר את ה-ID שחזר מהרשומה, אוקיי? כמו נגיד, כי הרי שמוסיפים לדאטאבייס באוטו-אינקרמנט, אני לא יודע מה ה-ID, כי זה האוטו-אינקרמנט, אז הרבה פעמים נהוג להוסיף את ה-ID של הרשומה שחזרה. אבל יכול להיות מצב שבו הרשומה הזאת כבר קיימת בדאטאבייס, קיים יוזר עם אותו ID או עם אותו שם, והפעולה נכשלה. הבעיה שאני, גם אם אני אשנה את החתימה של הפונקציה הזאת לאינט, אין לי איך להחזיר בצורה יפה הסבר ללקוח שהפונקציה נכשלה, מכיוון שהלקוח הזה כבר קיים בדאטאבייס, אוקיי? בהנחה שזה לקוח ולא מסאג'. ולמה זה קורה? מכיוון שהפונקציה מחזירה אינט, אוקיי? או הפונקציה מחזירה איזשהו אינומרבל, איזושהי רשימה, ואין לי את הגמישות להחזיר מה שאני רוצה. בדיוק בשביל הבעיה הזאת יש פתרון, שהרי ב-HTTP, כאשר אתם מחזירים תשובה, תשובה שחוזרת היא לא רק מה שאתם רואים פה למעלה, מה שהתשובה חוזרת זה בעצם HTTP response. וברספונס הזה יש head ויש body, שבעצם ה.NET בעצמו מייצר לי את ה-head וה-body לפי הערך שאני מחזיר. אוקיי, אם קרה פה exception וזה נכשל, יחזור 500 עם איזושהי הודעה, אבל אם זה הצליח, יחזור מה שכתוב כאן עם סטטוס של 200 או 204. אבל כרגע אין לי שליטה בזה. אז בשביל שכן תהיה לי שליטה בזה, אני אכתוב עכשיו את שתי הפונקציות הראשונות ונשתמש ב-HTTP response message, שהוא נראה ככה. אז דבר שם, במקום להחזיר void או enumerable או string, או list, סליחה, מה שאני עושה, אני בעצם מחזיר HTTP response message. ועכשיו לי יש את היכולת לבנות את ה-head ואת ה-body שלו איך שאני רוצה. אוקיי, עכשיו, זה אומר שאני יכול לשלוט בסטטוס קוד ולשלוט מה יש בתשובה של ההודעה. אז אני יכול לעשות כזה דבר, לדוגמה, אם חיפשו, עשו get על כל ההודעות והרשימה היא רשימה ריקה, אז אני יכול לייצר response, תשימו לי שאני מייצר אותו מאובייקט של ה-request, כי זה הולך ביחד, ואני מייצר את הרספונס. זה בעצם ה-HTTP רספונס שיחזור מהווב סרוויס, ואני יכול לתת בתוכו את הבודי, את ההד, שזה סטטוס. אני יכול לתת עוד כמה דברים שקשורים להד, אבל פה אני נותן את סטטוס ואת הבודי של ההודעה. אז כרגע בסטטוס אני נותן no content, שזה 204. אוקיי, מכיוון שאין לי מה להחזיר כהודעה יריקה, אז אני לא מחזיר בודי בכלל. אוקיי, ועכשיו הנה, יש לי שליטה בהד. אם יקרה איזשהו exception, אני יכול להחזיר סטטוס אחר, כמו לדוגמה, יש פה הרבה מאוד סטטוסים מובנים, של not implemented, not found, אני יכול לבחור פה איזשהו error שאני רוצה שהוא מתרגם אותו לסטטוס קוד, ל-400 ומשהו, 500 ומשהו, ואחריו אני יכול להכניס את ההודעה. לדוגמה, אני יכול להגיד לו ש-bad request, ואני יכול להגיד לו messages. טוב, פה האמת אין לי כוח מה להגיד, מכיוון שזה קשה להגיד ללקוח עשית bad request אם עשית bad על ה-URL הזה, כן, אבל אפשר לכתוב פה איזושהי הודעה שאני רוצה. עכשיו, זה נותן לי גמישות, כי תשימו לב שאני יכול להחזיר רשימה של ההודעות כ-messages, ואני יכול גם להחזיר מחרוזת, כלומר יכול להחזיר איזה טייפ שאני רוצה, כי בסופו של דבר הוא לוקח את מה שכתבתי פה ומכניס את זה לבטן של הודעה כ-JSON. לכן זה לא משנה, אני יכול לכתוב פה מה שאני רוצה, אני לא מוגבל לטייפ מסוים כמו שאני מוגבל פה. אוקיי, פה אני לא יכול להחזיר מחרוזת ולהגיד לו הנאים הזה לא קיים. אוקיי, אין לי את הגמישות הזאת, אבל כאן יש לי את הגמישות לבחור איזה טייפ שאני רוצה, כי אני מחליט מה נכנס לבטן של ההודעה שחזרה. זה יכול להיות מחרוזת, זה יכול להיות טקסט. אוקיי, בואו נשנה את זה רגע בחזרה ל-No Content. בואו נסתכל דוגמה על זה. הוא רוצה לעשות get על ID הזה. אם הוא לא מצא את ה-ID הזה, אני יכול להגיד לו לדוגמה No Content או Not Found. אוקיי, אני פחות אוהב להחזיר את ה-Not Found, כי Not Found זה 404, וזה נראה כאילו זה משהו רע שקרה.
אוקיי? כי זה error code, אתם זוכרים, bound ומשפחת 400, זה הלקוח עשה שגיאה. ופה זה לא ממש שגיאה, זה פשוט הוא לא מצא את הרשומה, אז אני מעדיף, אבל זה עניין של העדפה אישית. יש כאלה שכן עושים not found, אם אתה מחפש על ID שהוא לא קיים במערכת. אוקיי? וכן הלאה וכן הלאה, ואז הדוגמה גם בפוסט. אפשר להחזיר string של איזשהו exception. אוקיי, לדוגמה אני יכול לעשות פוסט, ויהיה לי פה פונקציה שתנסה לעשות הוספה לדאטאבייס, ואז בקט שלה, נגיד יש לי פה already exist exception, אוקיי, נגיד שזה האקספשן שיכול לקרות במערכת, ניסיתי פה add to database, אם ההוספה לדאטאבייס הצליחה, אז הוא בעצם יחזיר סטטוס של... של אוקיי נגיד, או created, אז בוא נגיד שפה הוא הצליח להוסיף לדאטאבייס, אז הוא יחזיר בהתחלה סטטוס קוד של created, אוקיי, ופה אני יכול להחזיר אם בא לי את ה-ID שנוצר, נגיד סתם נוצר לי פה ID שנוצר ברשימה שחזר, נגיד היה 10, סתם לצורך הדוגמה, ופה אני יכול להחזיר את ה-ID. אוקיי? כי אני יכול להחזיר מה שבא לי בבטן של ההודעה. אוקיי? כאשר רק צריך להקפיד שזה יהיה HTTP response message. אוקיי? ואז אני יכול להחזיר את הסטטוס של ה-ID שנושא. עכשיו, אם כאן היה איזשהו exception, נגיד את ה-already exist exception, אז כאן אני, אתם יודעים מה, בואו נייצר אותו שלא נראה אדומים. אוקיי? אז כאן אני יכול להחזיר את ה... request נקודה create response או create error response, זה כבר אוטומטית נותן לי את האופציות להחזיר את זה כשגיאה, ולעשות גם create response http status code ולהגיד לו לדוגמה bad request, או לחפש משהו אחר או ambiguous בגלל שכבר קיים אחד כזה. אוקיי, אז בואו נלך נגיד על bad request ולתת לו פה already exist. אוקיי, או שאני יכול לחלופין גם לתת לו את האקספשן, למרות שלא נהוג לשלוח את האקספשן ללקוח, כי אלא אם כן זה אקספשן שלי, ואני יודע שהסטרינג שם הוא מתאים לצד לקוח, אז אפשר לשלוח אותו. אוקיי, אז אתם רואים איזה יופי של גמישות, אני יכול לשים כלום בבטן שלו, לשים אינט, לשים סטרינג, לשים את האובייקט של האקספשן, לשים את הרשומה, לשים ליסט, או לשים אובייקט בודד, ויש לי פה הרבה מאוד גמישות. אוקיי, אז לסיכום, ראינו היום אפשרות לעשות ראוט, לייצר URLים חדשים, ראינו אפשרות לעשות פאס פרמטרס ולתת כמה פאס פרמטרס שאני רוצה, כל פאס פרמטרס מחויבים לשלוח אותו כי זה חלק מה-URL, אחרת הוא לא מוצא את הפונקציה, ולייצר פרמטר עם אותו שם של הפאס פרמטר. אוקיי? אפשר לעשות פה אינט, אבל אי אפשר לעשות אוברלודינג, כלומר לעשות את אותו URL ופעם אינט ופעם סטרינג, זה בסדר, הוא יודע להפדיל בין אינט לבין סטרינג, ואפשר לעשות ככה פסים ולתת את הפס פרמטר שאני רוצה כפרמטרים לפונקציה. ראינו אפשרות לעשות query string, אוקיי, ולשלוח query parameters, ואז זה אופציונלי וגם יש להם ערך דיפולטי, עושים את זה עד סימן שאלה, ועושים גם shift 7 הפרסנט בין פרמטרים שרוצים לשלוח, אפשר גם לא לשלוח שום פרמטר. וראינו שתמיד בווב סרוויסים מחזירים אובייקט מסוג HTTP response message. יש עוד סוגים של אובייקטים אפשר להחזיר שהם דומים לאובייקט הזה, אבל הרעיון הוא שפה יש לי שליטה מלאה על הקוד שחוזר, ואני יכול לשים בבטן של ההודעה כל טייפ שאני רוצה ולשים איזה מידע שאני רוצה. זה נותן לי גמישות להכניס אקספשנים, אינטים, ליסטים, כל מה שאני רוצה. זה עופר פרסור לג'ייסון בבטן של ההודעה ומגיע ללקוח. אז תודה, נתראה מפגש הבא.